אנחנו הולכים להכין היום אמפנדס ללא גלוטן, טעימים בטירוף וממש קלים להכנה. מתחילים בהכנת הבצק. מערבים בקערה קמח ומלח. 3 כפות שמן זית. מוסיפים חצי כוס של מים רותחים, נערבב טיפה, לשים מעט ומתחילים לקבל בצק גמיש ונוח לעבודה. עוטפים בניילון נצמד ומכניסים למקרר ל3 שעות לפחות. בינתיים אפשר להכין את המילוי. יש לי פה בטטה, מתחיל למוח אותה. אנחנו מערבבים אותה עם גבינת פטה, גבינת ריקוטה, שמן זית, מלח ופלפל. קצת פטרוזיליה. מוחים את הבטטה עם שאר הרכיבים. וואי, איזה טעים. ועכשיו בואו נעבור לבצק. על משטח מקומח, מחלקים את הבצק ל3 חלקים, מרדדים את הבצק לעלי דק. איזה בצק גמיש ונוח לעבודה. הייתם מאמינים שהוא ללא גלוטן? קורצים עיגולים בקוטר של 9-10 סנטימטר. לוקחים את המילוי. מרטיבים את קצוות הבצק במים וסוגרים לצורת אמפנדס. באמצעות המזלג לוחצים על קצוות הבצק, מה שייצור לכם את האמפנדס המושלמים. מעבירים את האמפנדס לתבנית עם נייר אפייה, עם מעט שמן זית, ושיווצר לנו הקרסט המושלם הזה, מברישים בשמן זית, ואת המגש מלא האמפנדס הזה אנחנו לוקחים לתנור שחומה מראש ל-200 מעלות טורבו. 10 דקות רבע שעה והאמפנדס מוכנים, שחומים ויפים.